תראה, זו שאלה רטורית, אני לא הייתי באופן אישי, לא הייתי עוסק במשהו שאני לא נהנה לעשות בו, והיה לי מאוד צר על אנשים שעוסקים בכורח בשביל להביא כסף או להרוויח את פת לחמם במקצוע, בכל מקצוע. אבל אני חושב שיוסי ואני דוגמה אולי לסוג חדש, סוג אחר קצת, של אדריכלים שמאוד מקובל בעולם, פחות מקובל בארץ. לשנינו יש דוקטורט, שנינו עוסקים בפרקטיקה ומחקר בו זמנית, ואנחנו חושבים שזה משהו, שזה סינרגיה, שכל אחד מהם תורם לתחום הזה, ואנחנו מסתכלים על כל פרויקט שלנו כמחקר, כמחקר אדריכלי, שנועד לקדם את הדיסציפלינה, את הדיסקורס, וזה מה שגורם לנו טענה, היכולת שלנו גם לא להזניח את הפן האינטלקטואלי, וגם בסוף להגיע ולגוע בחומרים עצמם ולדבר עם הפועלים ולראות איך הדבר הזה נראה. אני כל בוקר שאני קם לעבודה זה עם חיוך גדול. אני חושב שאיך שאני רואה את המקצוע וגם את העבודה במשרד ובשיתופי פעולה עם אדריכלים מוכשרים רבים שיש בארצנו, אנחנו צריכים לקום בבוקר, לעשות את האדריכלות שהיא ירוקה. אני חושב שכל אדריכל שרוצה לפתוח משרד, רוצה לעסוק בזה, רוצה לשמר את האנרגיות שלו במקצוע הכל כך מדהים הזה ולא להישחק, חייב לקום בבוקר ולדעת שהוא הולך לעשות משהו טוב בעולם הזה. הווה אומר לתכנן ירוק, הווה אומר לגרום לאנשים להיות מאושרים, וגם בתהליך הזה, הוא בעצמו עם חיוך על הפנים, אני חושב שיש עתיד למקצוע, וכל מי שהוא לא כל כך מאושר, צריך לעשות סוויץ' במוח ולהתחיל לעשות את הדברים בהקשרים אקולוגיים, ואז הוא ירגיש טוב יותר.